הנה יש לנו תורם ראשון. יש. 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 אנחנו מצלמים אותך. כן. הנה. בבקשה. איזה יופי. בסדר. שכחת שהיינו יושבים יחד באקסודוס. בטח. אבל אז לא היה לי זקן. כן. הייתי גם בכמה שנים יותר צעיר. ואני גם לא נשאתי יותר צעיר. ביי. ביי. תודה נשמה. תודה. חג שמח. אתה יודע למה אני אוהב אותו? היינו בקו ירושלים ונהרג לנו סמל במנות ארדן. אתה יודע מה עשה את הים שלו? הדוד שלו? אתה יודע מה עשה? הוא ירה על מפגש החנייה בשער שכם ושרף 13 אוטובוס. בצורה כזאת, אתה מקבל את זה, אתה נכנס לחנייה, אתה לא צריך מסעים. אתה ילד עם זה נוסע הביתה באוטובוס. הוא בא הביתה, הוא מרכיב לו אחד כזה. כמה שאתה רוצה חמוד שלי, אתה יודע שבעניין הזה אנחנו לא מתפתחים. איתי אתה לא מתבקר? איתך, על כסף אסור לי להתבקר. למה? אני מתבקר רק עם אנשים שיש לי יותר כסף מהם. יופי. חבר'ה, בואו! זה הכונניות האלה, אנחנו לוקחים אותן ושולחים אותן לבתי ספר והגנים שנפגעו במלחמה. איזה יופי. שש פי שלוש. זה טוב. זה טוב. זה טוב. אולי יופי. הנה. מצליח לשאול. עכשיו, אחרי שעשית את המגן דמיד, אתה יכול כבר הכל. אני יכול לעשות הכל? כמעט הכל. לא, הכל לא, אבל כמעט. סיסו. כמה יש צלצל, אני הולך לזרוק שם משהו. כוננויות וספריות. זהו, מה נו? פוס נוב, מה עוד אתה רוצה? שאני אוציא זהב מאותה? כן. לא, לא יוצא. למה לא? לא יוצא. יש ידיים, זה מה שיוצא. נגע. נגע. בן של נגע. איפה זה נכון? סיסו בפנים, סיסו נכנס בפנים. אני לא סותה, אני מחזיק ביד. לשתות, לשתות, לחיים, רוני. אני לא עוצמה. בגימה בשבילי. תשמע, כאילו אצלו ABVS. מה זה ABVS? זה משפחה. ראשי תיבות. מחלה כזאת. לחיים, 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 הנה הכוסית הזאת, אני אקח אותה. הנה, כאן. תודה רבה. איזה שאתה רוצה. תודה רבה. לחיים, שבת שלום. אני רק אזכיר לכם את הנועל פה, שם יש צמצם של תרומות, אתם עוברים אחר כך שם ושמים תרומה בשביל הילדים. שבת, די, רוני.
סיסו. הוא מחר את תל אביב. שיהיה לו רק בהצלחה. שיהיה לו רק מכל טוב. וואלה. אתה רואה את החורים שהם לא... זרוק שם. סיסו לה. לא איציק לה, מה נשמע? שלום שם, הנה כאן. זה חבר שלי, צלם... טוב מאוד. קודם כל תתכבדו ביחוסי. עכשיו זה השולחן של היין בתרומות. לוקחים כוס יין, שמים כסף בצנצנת. שלום, שלום. איזה לא? אני עושה 180 ובסדר. שובב את הכל הגדיל. זה מה שטוב. עשרה שקל בצנצנת ועשית את שלך. תודה רבה. הנה מי יפה מיכאל הגיע. שאלה חבוד. אז אני משביל את זה, מה זה שאתה רוצה לעשות?
אביבה קייזרמן. שלום. אני שחקנית, אשתי מקנדה. לא, אני שחקנית. אני שחקנית, אבל לא מקנדה. מהבית. מהבית. ברצוננו להציג בפניכם את הכוננית להרכבה עצמית. היא מודולרית, ידידותית לסביבה, וכמובן חסכונית.
כאשר תרכשו אותה לבית או למשרד, תקבלו 4 מדפים, 4 מקלות ואוסף של כפיסי עץ, אין צורך בדבק, ברגים או מסמרים. לכוננית מבנה חזק שנועד לשאת משקל עצום, וזאת על אף שכמות העץ הכוללת קטנה ב-50% מכל כוננית אחרת בנפח יחסון דומה. ההרכבה העצמית קלה ומענה, ואורכת כ-7 דקות לכל היותר. בסיומה תוכלו להציב את הכוננית בסלון, במטבח או בחדרי הילדים. פשטות, הנאה ועלות נמוכה, אלו העקרונות שהנחו אותנו בתכנון מוצר זה, כוננית עץ להרכבה עצמית. תודה, בהצלחה ותהנו. איך אני מגיע? לא תעבור ימינה ואחר כך צומת הראשון ימינה. אוקיי, Thank you.
שנמצאים איתנו. המבצעים והטרור הם ייחודיים למקום הזה. ומה שאנחנו מוכיחים ואתן מוכיחות יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, שנה אחרי שנה, אנחנו חוגגים עכשיו 8 שנים לפצצות הראשונות על נחל עוז, ערב פסח 2001. מוכיחים שאין דבר כזה אי אפשר. עובדה, זה מה שאנחנו עושים כאן. אנחנו עושים חקלאות, ואנחנו עושים איכות סביבה, ועושים רווחה וחינוך והשכלה גבוהה. זה לא קורה לבד, זה קורה בזכות בני האדם ובזכות המחויבות שלהם והמקצועיות שלהם, וההם זה אתם. אני רוצה להודות לכם בשם האזרחים, התושבים, ההורים, הילדים שמפקידים את הפיצקלח, שבכל מקום נמצאים אצלכם בשנים הקריטיות, ואצלנו על אחת כמה וכמה. אז המון תודה, הוקרה ותקווה שהתקופה הבאה תהיה יותר קלה. המון תודה לכם. אני לא רוצה ללכת לפני שאני אומר תודה לנמרי, האחד והיחיד שנמצא כאן, שהחליט שהוא בא הנה ליום הזה עם מתנות תוצרת יד, וזה האהבה הזו, החברות הזו, הסולידריות הזו ליוותה אותנו בשנים, בחודשים הללו, ואתה מבטא עבורנו את הידיעה שאנחנו לא לבד, אנחנו חלק מגוף אחד. תגלה אחרונה. ערב טוב לכולם. שמי שאולי, אומרים שאול זה לא יפה, אבל שאולי זה הרבה יותר נחמד. ולנו היה רעיון באיזושהי צורה להראות את תשומת הלב שלנו וכמה שאכפת לנו מכם, והבאנו לכם 22 כונניות, אני מבין שיש 22 גנים, ואם יצטרכו עוד אנחנו נביא לכם עוד. וזו התשורה שאנחנו מביא לכם מתל אביב. אנחנו נוספנו יום אחד תרומות מהרבה מאוד אנשים, והכל הגיע אליכם כאן היום. יש פה חבילות, אני אראה לכם אחר כך איך עושים את זה, פעם אחת, דוגמה אחת, וכל אחד ייקח אחד כזה לגן, תרכיבו את זה יחד עם הילדים. זה לא קשה, זה פשוט מאוד. יש פה גם הוראות הרכבה, ואני גם נותן לכם DVD שאתם תוכלו להעביר אותו בין כולם. אני מבין שאתם בקשר, תודה רבה. אני רוצה להודות לחברים שאיתי פה, ניר, דרי, הצלם הכי חשוב בארץ. איפה הוא? עוזי. עוזי, עוזי. זהו. תודה רבה לכם ותהנו.